And there are 10 settlers that are coming down in the valley. שלום, אני מצבא הגנה לישראל, מספר אישי את רוצה? הלו, you go to גרמניה נאצית. You go to גרמניה. No, I don't like. יאללה, עבד, יאללה, עבד. אני יכולה להגיד. יאללה, עבד. וואלה. Nice to meet you. Yeah, to give you a little bit. Please, please, I... Hey. It's Boroto. Hey. I'm going to go to the house. אסקוט! אני מכיר את החומץ! בוא נחזה בדרך! אסקוט! אחרס! שור! בוא! ירדנו ללמטה, לא אלת! תוריד את המצלמה שלך! איך הוא יחד רבים? בצלם, אה? איך הוא יחד רבים? תקשיב! תקשיב! חייב! זה לא השטח שלך, וזה השטח שלי! שור! שור! תוריד את המצלמה שלך עכשיו! What are you doing? תוריד את המצלמה שלך! What are you doing? يد من هوني سيما تتلخم بشميره اه ترى شنو هو بشميره